את זה ביוטיוב. שלום. נושא ההרצאה שלנו היום הוא תכלית החיים. כפי שידוע לכם, בן אדם לא נברא סתם, לא בא לעולם סתם ככה בלי שום מטרה. כל בן אדם ובן אדם יש לו מטרה בחיים. בן אדם. הוא בא בשביל לתקן משהו וללכת. זה מה שכל בן אדם צריך לעבור, את התיקון של הנשמה שלו. עכשיו, רוב האנשים בעולם, אפשר להגיד שכמעט כולם, לא יודעים למה הם חיים בכלל. לא מבינים את תכלית החיים. לא מבינים בעצם למה נבראנו, מה? באנו בשביל מה? בשביל כסף? בשביל אוכל? בשביל כל היום לעשות טיולים, חגיגות, מסיבות? בשביל מה באנו לעולם הזה? למה? אם בן אדם היה מקדיש לעצמו כמה דקות ביום ושואל את עצמו למה באתי לעולם, אני חושבת שהוא היה כבר מבין הכל, והוא היה משנה את אורח החיים שלו. הוא היה מבין שהוא לא נברא סתם, והוא צריך ללכת אחרי האמת, והאמת היא זה התורה הקדושה, ללכת אחרי התורה, לקיים את המצוות ולא לעזוב אותה אף פעם. כל יהודי ויהודי, כל נשמה ונשמה זקוקה לאוכל רוחני. בן אדם לא יכול 80-90 שנה לחיות אך ורק, לחיות חיים גשמיים, חומרניים כל כך, שזה כסף, שזה בגדים, שזה הצלחה, עסקים, עבודה טובה. בן אדם לא יכול 70 שנה לחיות בצורה כזאת. הוא צריך לחפש תשובות, לשאול שאלות קודם כל. הוא לא יכול להמשיך ללכת עם החיים האלה, כי החיים האלה נורא מבלבלים. והם מושכים אותך ולוקחים אותך למקומות שאתה בכלל לא מבין איך הגעת למקומות האלה. הם הופכים אותך להיות בן אדם שאתה לא. מה את דופקת? נו. זה בעצם הסיבה שאנחנו כאן, ואנחנו נדבר על זה עוד. ביי. אני ממשיכה לדבר. עכשיו אני רוצה להסביר. אז כפי שאמרנו קודם, כל בן אדם יש לו תכלית. אומרים שכל אדם הוא עולם מלא. זאת אומרת שאם בן אדם אחד נפטר מן העולם, זאת אומרת שהעולם כולו צריך להיות בצער גדול, כי כל בן אדם אחד זאת אומרת שכשבן אדם נפטר, זאת אומרת הרי כולנו נמשלנו לגוף אחד, עם ישראל הוא גוף אחד, וכשבן אדם אחד נפטר, זאת אומרת שאיבר אחד מת בגוף, אם זה עין, אם זה רגל, אם זה אף, או אם זה יד, משהו ירד מהגוף. וככה כל פעם עוד מישהו נפטר, עוד זה. ובגלל זה אמור לכאוב לכולנו, כאילו אנחנו ממש בקשר דם ובקשר נורא חזק קשר דם וחזק עם אותו נפטר. וזו אמורה להיות אבדה גדולה לכולנו. עכשיו, אנשים נסחפים אנשים נסחפים לחיים הגשמיים והכל כך שקריים האלה, והם בעצם לא מבינים שהעולם הזה הוא בעצם שקר אחד גדול. העולם הזה הוא לא העולם הנצחי, הוא לא העולם האמיתי. העולם הבא הוא העולם האמיתי, הוא העולם הנצחי. אנשים צריכים להבין את זה. זה לא יכול להיות שאנשים ימשיכו עם השקר, לחיות בתוך השקר הזה ולא להבין שהם חיים בשקר. זה עצוב. אנחנו צריכים לפקות על המצב שלנו, אנחנו צריכים לפקות על המצב שלנו. ואנחנו בתקופה קשה, מלאת ניסיונות, מלאת קשיים בחיים. כל האנשים בעולם, כולם עוברים ניסיונות ואיסורים. אבל בורא עולם רוצה אותנו, את העם שלו, את עם ישראל. אנחנו הבנים, אנחנו הילדים שלו. והוא רוצה אותנו, הוא רוצה את הקרבה שלנו,
הוא כל כך מת אומרים שכשבן אדם אומר שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, את המשפט הזה, בורא עולם אומר שהיה שווה לו לברוא את כל העולם הזה, את כל העולם שהוא ברא לנו, רק בשביל לשמוע יהודי מוציא את המשפט הזה מהפה. או שיהודי מברך, שם ציצית וכיפה, הולך לבית כנסת, לומד תורה. בשביל הדברים האלה בורא עולם פשוט לא היה לו נכנסתי לזה חזק. בורא עולם פשוט היה שווה לו לברוא את העולם הזה בשביל הדברים האלה. או בת ישראל, הצניעות. זה נורא חשוב לאישה לשמור על הצניעות. זאת אומרת שזה בראש ובראשונה אישה צריכה לשמור על הצניעות שלה. קודם כל הוא אמר לה, היי צנועה, תכסי את עצמך. ואחרי זה תעשי גמילות חסדים, תשמרי שבת ותקיימי את שאר המצוות. קודם כל תהיי צנועה. לא להתייחס לרעשים ברקע, לא צריך. ואנחנו נמשיך אחר כך. מאחלת לכם באמת בהצלחה שתגלו את האמת. זה נורא חשוב לגלות את האמת ולהבין בשביל מה אני חי, למה באתי לעולם הזה. וניפגש בהרצאה הבאה. תודה.